Hey kids! Well, that's a new Welly tractor. And Benea wants to open it. אתה רוצה לפתוח את זה? לא. לא. So I'm gonna open it. I think Benea doesn't like his toys that much as I do. תסתכל כמה כבאיות ושוטרים הגיעו. And he wants to show תסתכל you. כמה הגיע. Wow! A lot of fire trucks and army vehicles. נפתח את זה. תביא עוד קצת אבא. עוד קצת מה? אכול קינטי. אתה יכול להביא בעצמך. תביא קצת, בכמות קטנות, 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 קטנות. טורון, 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 טורון. Well, this is it. Wow. I love it. Just love it. Woohoo! So why do you think I can enter this great shovel? בניה, הפלת מלא חול בדרך. מלא חול, מלא, מלא, מלא. שים לב כמה חול. אז מה? אז אנחנו נשים את זה כאן. רציתי לבנות בית אל חיים. אני שמח. הנה פה. הבית. אבל הנה הבית של החיילים. תסתכל לך בית של חיילים. לא, זה בית של החיילים. בסיס.